טוב, צהריים טובים. מה שלומכם? ערניים? שוקקים חיים? שמחים? השמחה היא הפסגה והמרכז של כל עבודת השם. בלי שמחה לא ניתן לטעום טעם של עבודה, קצת עבודת השם. זה נושא אבל שצריך להעמיק בו הרבה, השמחה בעם ישראל. זה נושא עמוק מאוד מאוד. בכל מקרה, אבל גם בלי להיכנס, פנים שמחות, פנים שוחקות. פעם שעברה, אנחנו היום בעזרת השם, אנחנו ממש עומדים בסוף הפרק א', ואנחנו, סייעתא דשמיא, גם נתחיל את פרק ב', רק נשאר לנו נקודה אחת לעמוד עליה. שאין לנו הרבה מה להוסיף בה, כי אם רק לעבור עליה, כי כבר אמרנו את היסודות של, את היסודות של, של הנקודה, של ההבנה הזאת בפעם האחרונה, וזאת בעצם העניין הזה של רחל. מה שראינו אבל פעם שעברה, ועל זה נחזור בדקות ספורות, זה מסביב להתחקות אחר השורשים הרוחניים של אותיות לשון הקודש, שהאותיות האלה, כפי שראינו ביחד, אינם אותיות הסכמיות, חברתיות, אלא לשון הקודש עצמה בנויה היא מהשורשים הראשוניים העומדים ביסוד המציאות שלנו. באופן שהאותיות שלנו הם במילים אחרות מהווים את אבני הבניין של כל ההוויה שלנו. האותיות הם תחילת התגלותה של המחשבה מתוך תעצומות העין, מתוך תעצומות האינסופיות, ולשון הקודש עניינה המרכיבים, או נקרא לזה ההופעות הרוחניות המרוכזות והמצומצמות, שמביעות את המרחב הגבולי שההוויה שלנו מתחילה להתגלות בה ולהתראות בה. באופן שהלשון שלנו, העמקה שבה בעצם אחת היא מעמקה בשורשי המציאות. ולכן עניין גדול הוא להכיר ולהעמיק בסוד הלשון הקודש. הלשון שהיא באה לבוא ולתאר משהו מסוים, אובייקט מסוים, היא לא באה לתאר את חיצוניותו כפי שבני אדם ראו לנכון לקרוא לו באופן מקרי, אלא היא באה לתאר את התכונות הפנימיות המהותיות שאותו דבר נברא על פיו. ממילא ברור לנו למה המהר"ל בתפארת ישראל, שמאמין שרובכם מכירים, ידרוש למה נקרא אדם אדם. מה זה אדם מלשון אדמה? יש אדם מלשון אדם אל עליון? מה זה כל כך? זה וורטים? אדם הוא אדמה, מצינו איזה התאמה של, של הלשון, אז אני בא ודורש. זה נכון לאמר בשפה שהיא מקרית, היא תולדת הנסיבות המציאותיות של הסיביליזציות שקמות ובוררות להם לאט לאט שפה. אבל כשאנחנו באים ואומרים שלשון הקודש היא השפה המהותית של היש, אז שאומרים לך אדם, וזה בא מאותו שורש של אדמה, סימן שהאדם נברא על אותה תכונה שהאדמה נבראת עליה. והעיון מאחד אל השני יגלה לנו את המהות הפנימית שהאדם עסוק בלתרגם ולהופיע אותה. אותו דבר איש, אותו דבר אישה. שהגמרא תבוא ותדרוש את מה שכל דבר, כל מילה היא מדויקת, שמיים, מים. כל מילה בקודש יש לה פירוש מופלא. בדרך כלל כמובן שהעסק בצדדים האלה זה יהיה העסק ברזים. כי כמו שאמרנו, הרמב״ם ודימה לא הבינו את משמעות לשון הקודש בצורה הזאת. אמרנו שהפירוש שהרמב״ם נותן ללשון הקודש הוא הלשון שעוסקת רק בתאור, בנקי, בשלם, במושכל. והוא מוכיח את זה במורה נבוכים, אין לנו ביטויים למשגל ולאיברים עצמם של המין. הוא מסביר כל מה שלכאורה יש לנו על זה קושיות מהתנ"ך, על מה זה בעצם מושג. אז פה לכאורה לא מתחילה השאלה הזאת. אבל דברינו שהם בעיקר, כפי שהמהר"ל פה מלמד אותנו, הם יותר ההכרה הרזית של לשון הקודש, שכמובן ראשיתה בספר יצירה, וממילא, נקרא לזה בבית המדרש,
הפנימי הזה שבישראל יהיה בעיקר את העיסוק על דבר עומק לשון הפשט, נקרא לזה ככה. איך כל מילה ומילה היא מדויקת. כל עוד ועוד. הרמב"ן יגיד לנו בתחילת, בהקדמה שלו, לתורה, שכל התורה כולה אינה כי עם שמות השם. אבל זה נסתר, איננו יודעים באמת את הסדר הפנימי של התורה, אבל באמת תדע לך שכל עוד ועוד שבתורה היא הופעה של שם השם. אז כמובן שבית המדרש הזה הוא באמת זה שיגרום לנו, יביא אותנו לידי העמקה יתרה בסוד האותיות. ואז אמר לנו המהר"ל שבהבנה של הגאל והגלה אני בעצם יכול להתחקות אחר השורשים של הגאולה והגלות והגאולה. כאשר הגאל מבטא בפנינו מציאות שבה האומה הולכת ומרוכזת סביב האחדות האלוקית ההולכת ומופיעה בעצם החיים הלאומיים שלנו, וממילא מתוך האלף המבטאת את מלוא האחדות האלוקית המתגלה, החיים הלאומיים הולכים ומתפשטים אחורה וקדימה, הם עומדים בסוד הגימל והלמד שהאלף הולכת ומופיעה בתוך החיוניות הלאומית שלנו, וכל החיים הולכים ופורחים, מתגדלים ומתעצמים. לעומת זאת בגלה, אז האחדות הזאת הולכת ונגנזת, נכנסתי למעמקי החיים, אין לה כבר ביטוי חיצוני. הגימל והלמד שמבטאים את התרחבות החיים הלאומיים הולכים ומצטמקים, החיים הולכים, סליחה, ומצטמקים ביחד, וכל מה שמופיע זה במקום האחדות הפנימית עומדת ביסוד החיים, מופיע האי שבסוף. שאמר לנו המהר"ל, והתעכבנו על זה בפעם האחרונה, שהאי היא בעצם הרכבה של שתי בחינות. מצד אחד הדלת, שהדלת מבטא בפנינו את מלוא הפיזור המציאותי. הרב בראש מילין יגיד לנו שלא רק הרב, אלא שהקווים של הדלת מורים לנו על שני מימדי החיים, על הכמותיות והאיכות, שבעצם כל המרחב הגשמי. והמהר"ל בהרבה מקומות יגיד לנו שהדלת רומז באמת אל הפיזור אל ארבע כנפות הארץ. לעומת זאת, בתוך הדלת הזאת נשארה לנו יוד. מה באה היוד הזאת להגיד? וזו נקודה מאוד משמעותית שממנה אנחנו ממשיכים היום בהבנה של רחל, שזה היינו אח. היוד הזאת, אומר המהר"ל, בא ללמד אותנו שבאמת בעומק הפיזור החיצוני של האומה, למרות הערס הלאומי הטוטלי שכל מערכות החיים הלאומיות הלכו ונרכבו, התפזרו והתפוררו על ידי המהלך האינטנסיבי הזה האלוקי שפעל באומה בעצם לפרק את כל האורגן הלאומי שלנו, זה רק פיזור חיצוני. אבל אין בכל הפיזור החיצוני הזה ששמו גלות, ששמו הפרטת עניינו, סליחה, הפרטת האומה למרכזים שונים, כאשר המרכזים האלה לא להתבלבל, אמרנו המהר"ל. תדע לך שלמרות שיש אלף יהודים במקום אחד, זה נקרא פיזור. כי עניינו של הפיזור כאן הוא שאין הנשמה האחדותית של כנסת ישראל מתגלה באורגן הלאומי הכללי שלנו כנשמה בתוך הגוף. וממילא גם אם יהיה לי 10,000 אנשים באומן, זה נקרא פיזור ופירוד. אבל עם זאת, הפיזור והפירוד המהותי הזה הוא רק מצד התגלות האומה הישראלית בתוככי המציאות. אבל באמת האידאל הפנימי של שמו ישראל או כנסת ישראל, האידאל הפנימי העומד ביסוד האומה והוא עצמו האמת הפנימית של האומה, היא האומה, אין לזה שום שינוי כלל וכלל. בעומק החיים הישראלים המתגלים כלפי חוץ בפירוד מוחלט, עדיין ישנה שמורה איתנו כל המציאות של כנסת ישראל, שאיננה מתחילה מן האדם, איננה מתחילה מאיתנו, יצירה אלוקית. יצירה אלוקית היא עצמה ההתגלות האלוקית של המציאות הריבועית שלנו. ממילא לדבר הזה אין שום שינוי. כשאמר לנו המהר"ל, ועוד נלמד את זה בהמשך, ואמר לנו את זה קצת בפרק א', אם לזה יש ביטול, יש ביטול לכל העולם. נראה את זה גם בפרק ג'. אין משמעות לעולם, על זה לא שייך שום ביטול.
ומהצד הזה נקרא האידיאל הישראלי הזה ששמו כנסת ישראל עומד איתנו בעומק החיים הגלותיים ומשמר את ההתבטאות של הקיום הדל הפירודי והחיצוני של גופי האומה הישראלית. הוא משמר אותם מלאבד בים החוסר הצורה הזה הגלותי. הוא משמר את האומה מלהתפזר בין האומות, מלאבד את עניינה המיוחד, את נבדלותה של האומה. הוא משמר את כוח החיים הישראלי גם אם בצורה מאוד קלושה, נקרא לזה רקב של עצמות. נקרא לזה חולי. אומר רבי יהודה לוי, אבל גדול הוא האיש החולה הזה מהפסלים שמעולם לא חיו. אבל זה עצמו, השכינתה שיורדת איתנו לגלות, זה היות שבתוך הדלת. זה האלף הזאת שעמדה במרכזיות החיים שלנו, גם כאשר היא נעלמה, היא נראית כביכול עומדת מחוץ לחיים, בשוליות החיים, היא עצמה האידאל הפנימי, הכנוס, בתוך הפיזור החיצוני שלנו. וזה גם מה שמניע כל הזמן את התהליכים הפנימיים שבאומה, לשוב אל מקורה, בעת שהיא כבר השלימה את תהליכי צירופה וזיקוקה בגלות. זה עצמו, האידיאל הישראלי הזה שדוחף כל הזמן את האומה להתגלות, הוא עצמו זה שמניע את כל תהליכי הזיקוק והבירור שהאומה צריכה לעבור. בתוך המהלך הנוראי הזה, הגדול הזה, שנקרא גלות. זה המושג שכינה יורדת איתנו בגלות. אמרנו פעם שעברה, שכינתה יורדת איתנו בגלות, זה לא המושג הפשוט שאנחנו מכירים אותו של שכינה שורה בציון. 10 ניסים בבית המקדש ושכינה שורה בבית המקדש. זה לא המשמעות הזאת שפה מדובר על יותר על המציאות של הגאל. פה מדובר על הופעת השכינה במערכות החיים הגלויות של האומה. פה מדובר כבר על ברכת החיים, של נתתי את ברכתי, של והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים. ואילו פה אנחנו מדברים על מצב של אסתר אסתיר פניי מהם. אבל פה השכינתה בגלות זה נפשי לא תגאל אתכם ולא תמאס אתכם. זו אותה הבחינה של נצח ישראל שמתבררת בגלות. אולי אפילו יותר מבארץ ישראל, כמו שעסקנו מזה בעבר. זה נקרא שכינתה איתנו בגלות. ישנו אידיאל אלוקי, פנימי, שמקיים את האומה. משמר אותה, מדבק אותה. אין לזה אח ורע בכל העמים כולם. לא מצינו דוגמה אחת בהיסטוריה האנושית לאומה שמפוזרת בפיזור מוחלט כזה בין כל העמים כולם, בין כל הארצות, בין כל התרבויות, לא שנה, לא שנתיים, לא דור, לא דור, לא שתי דורות, לא 100 שנה וגם לא 1,000 שנה, כמעט 2,000 שנה, ועדיין היא כשלעצמה בתודעה של לאומיות, בתודעה של אחדות לאומית. ושתשאל את היהודי בצפון אפריקה, הוא מרגיש קשר מאוד מאוד עמוק אל היהודי באודו, גם אם הוא לא דובר את השפה, הוא לא מכיר אותו, הוא לא מכיר את אבותיו, אבל יש עדיין תודעה לאומית לאדם מישראל. זה פלא, זה פשוט פלא מופלא. זה נקרא רחל שגבורה על אם הדרך. מהמהר"ל, מראה אבינו יעקב לגבור את רחל בדרך. בדרך אפרת, אלא שצפה שהגלויות עתידות לעבור שם. וגברה שם כדי שתהא מבקשת רחמים על בניה. דאוד הכתיב קול ברמה נשמע. רחל מבכה על בניה. ישראל נקראים על שם רחל. רחל הייתה עקרת הבית, אומר המהר"ל. עקרת הבית של יעקב. כל מי שנקרא בית כולל ומאחד הכל, כמו שהבית כולל הכל ומאחד כל אשר בתוכו. ישנם שני צדדים בכנסת ישראל. שני
צדדים רוחניים אבונים את כנסת ישראל. ישים אלוהים את האישה הזאת לפניך, אומרים הזקנים שם לבועז, כרחל וכלאה, אשר בנו שניהם את בית ישראל. רחל ולאה, שניהם בונים את מלוא שיעור הקומה השלם של ישראל. כאשר לאה מבטאתי את הצד האידיאל, הפנימי, הרוחני, הכמוס של כנסת ישראל. אלמא דאיתקסיא. יש בכנסת ישראל שני צדדים. צד רוחני מופשט, עליון, נקרא לו אלוקי יותר, אבסטרקטי יותר. ויש את הצד של ההתגלות. את התגלות, את ההתגלמות הממשית של האידיאל העליון הזה, במופע ממשי, נוכח במציאות האנושית, בהיסטוריה האנושית. שני צדדים יש לכל דבר. יש את הרעיון כפי שהוא מצד עצמו, מצד המופשטות שבו, מצד הגבוה שלו, ויש את האופן שבו הוא מתממש ומתרגם בפועל במציאות. שני צדדים, שניהם בונים ביחד את השיעור קומה שלם של כנסת ישראל. ורחל יקר את הבית. רחל, יעקב אבינו מבין שרחל היא עצמה הסוף מעשה שבמחשבה תחילה. יעקב אבינו שקובע את אוהלו אצל רחל, יעקב אבינו שמצד עצמו שייך אל שניהם, יעקב אבינו הוא בעצם על שמו אנו נקראים, יעקב אבינו בשם ישראל נושא את שתי אנשים האלה. כאשר שתי אנשים האלה ביחד מהוות את שתי הצדדים של יעקב, של ישראל. ויעקב אבינו נוטע את אוהלו, את מיטתו, באוהלה של רחל. יעקב אבינו מבין שעיקר המשמעות התכליתית של היצירה האלוקית ששמה ישראל, היא דווקא במופע הממשי שלה, של האומה הזאת, בהיסטוריה העולמית. לא, זה הכל נמשך, זה הכל אחד, אין זה בלא זה. אבל עיקר ישראל, עיקר ראשית המחשבה, בסוף המעשה הוא בהתגלות של אומה בהיסטוריה ששמה ישראל. התגלות האידיאל הישראלי של קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, במציאות מגולמת ממשית של אומה בארצה. מבונה בכל תיקוני המדינה והעם והלאומיות, ולא רק לשמר את הרעיון האלוקי ששמו ישראל, כפי שלאה עוצרת בתוכה. לאה יותר גבוהה מרחל. מקורות שלנו אומרים שעיקר החטא הוא גם תמיד ברחל. בלאה לא שייך חטא. ניתן, אם אני אקרב את זה עוד קצת, ניתן להשוות את זה לבחינה של הסגולה והבחירה, קצת אולי. לאה מבטאת את הנקודה הישראלית העליונה שבה לא שייך גם נפילה. זה הצד הישראל שדבוק במקורו העליון. אבל לא בכך ניתן לנעוץ את תכלית הופעה של ישראל במציאות האלוקית. דווקא בתרגום שלה בבחינה תהליכית באומה במהלכי ההיסטוריה. אומה אידיאלית. נושאת את שם השם בתוכה, בלאומיותה. ועל ידי כך הולכת היא ומחוללת במציאות שלנו את כל תהליכי האחדות האלוקית, כפי שנעמיק בזה בפרק ג' פה. היא עצמה תהפוך להיות האחדות האלוקית הפנימית עומדת ביסוד הריבוי העולמי. בזה נעוץ, לא רק ברעיון פנימי רוחני עליון שעומד על המציאות, אלא דווקא ביכולת שלו להתגלם בפועל במציאות ממשית אחדותית, נושאת הרעיון האלוקי האדיר הזה ומתרגם אותו לכלל הופעת חיים ממשית הפועל על המציאות ומחוללת תהליכי שינוייה של המציאות. וזה, ויעקב שמבין את זה,
רואה ברחל את עקרת הבית. והבית הזה הוא המסגרת. הבית הוא התוכן המרכז בתוכו את כל משמעו, את כל ריכוז החיים. החיים הולכים ומתפתחים, פורחים בתוך הבית. הבית הוא מהווה את המסגרת. רחל מהוותי את המסגרת של לאה. רחל מהוותי את המסגרת הממשית, כדוגמת כותלי הבית, שבו האידיאל הזה של בית יעקב, לכו ונלכה, הולך ומתגלה כאן במציאות. יעקב קראו בית. יעקב מבטא את האידיאל האלוקי בהופעה הזאת של בית. ורחל מבטאתי את המסגרת של הבית. המסגרת הכוונה, המסגרת הלאומית הממשית, הנושאת בתורה את כל האידיאלים העצומים, העליונים, הרמים של כנסת ישראל. ורחל מוצאת את עצמה בדרך. שאם הייתה נגברת רחל במערה, לא היה אצל ישראל שם בגלות שלהם כוח המקבץ והמאחד את ישראל בגלות שלהם. אבל נשאר בישראל כוח המאחד את ישראל, רק שאינו בפועל, רק בכוח בלבד. רחל היא הכוח המאחד את ישראל. רחל היא השכינתה היורדת עמה איתנו לגלות. היא עצמה האידיאל האלוקי השורה באומה בממשיותה ממש, ואשר מצידה של רחל דבוקה היא אל האומה הממשית, איננה יכולה להיפרד מהם. זה אידיאל האלוקי המאוד מאוד קרוב אלינו, אל הופעתנו הלאומית הממשית, ואין לו פירוד אליהן ממנו. ושהאומה בגלות, אז איתו ביחד שמור הוא הכוח האלוהי העומד ביסוד הלאומיות שלנו, שניתן לקרוא לו רחל, ניתן לקרוא לו כנסת ישראל, שכינה ניתן לקרוא לו. האידיאל העמוק הזה שעניינו החתירה הבלתי פוסקת להופעה הממשית של הציבוריות הישראלית בהופעה הלאומית שלו בתוככי ההיסטוריה, זה אידיאל שלעולם לא פוסק, וזה המשמעות של רחל בדרך. דבוקה עם האומה ולא מאפשרת לאומה לבוא ולאבד. היא הולכת ומשמרת את המגמה הפנימית של ההיסטוריה כולה, שנועדה להופיע את עיקר הבית הזה, את האומה הישראלית הזאת. היא הכוח המאחד את ישראל, אבל הוא רק בכוח ולא בפועל. זה מה שאמרנו. זה רק בבחינה של יהוד. זה גנוז הוא בתוככי החיים. זה לא מתבטא. זה לא מתבטא בכל האיכויות האלוקיות המיוחדות לסגולת ישראל. במשכן, במקדש, בשופטים ושוטרים, בנביאים, בארץ ישראל. אבל זה בכוח, כלומר זה מופיע בצורה הכי הכי כנוסה, גנוזה, גולמית שלו, שעניינו רק, ואולי זה כבר הכל, לשמר את החיות הישראלית. גם אם זה ייראה כמו רכב עצמות, זה יהיה רכב עצמות חי, שיהיה מוכן כולו כל הזמן לבנייה מחודשת של שיעור הקומה הלאומי בית כל התור, שיבוא ויעיר את הישנים מהגלות לשוב אל הארץ בקריאה האלוקית לגאולה. ולכן בזכות רחל ישובו ישראל מגלותם. מה הכוח המבטיח את גאולתם של ישראל? לא התנועות הלאומיות של העמים שמסביבנו, לא התרבות, לא הזיכרון ההיסטורי של האומה. כל הדברים האלה לא היה להם שום יכולת לבוא ולהחיות את האומה, ולא דור אחד במציאות של הגלות. מה שמבטיח את גאולתם של ישראל זה הכוח האלוהי השוכן בתוכנו, שמצידו אין שום שינוי, שמצידו אין שום פגע יכול להגיע עדיו, והוא עצמו עומד כמו נשמה מעל הקיום הרצוץ של האומה, ומחיה אותה ומונע ממנה מלאבד. זה באמת היסוד הפנימי של גאולת ישראל. והגאולה תתחיל מההתגלות היותר משמעותית של רחל בתוככי החיים של האומה.
הגאולות, הגאולה בפועל תתחיל כשהכוח המרוכז, בחינת היוד הזאת, הרחל הזאת ששוכנת עליהם הדרך, כאשר היא תתחיל לבוא ולגלות את פערותיה בהכרות הרוח של האומה, פה זה השלב שהגאולה תתחיל. אנחנו כלפי חוץ נבוא ונראה כבר ציפיות אדירות לגאולה, בניין מעשי, לשוב ולקום אל ארץ ישראל, לרצון להקים את השפה, רצון להקים את הצבא, רצון חלוצי לבוא וליישב את הארץ. מאיכן נובעים כל הרצונות האלה? מאיכן נובעים כל עמיית החיים של האומה לשוב ולהיבנות בארצה? מצד הפקידה האלוקית, בה הנשמה מתחילה לגלות את ענייניה בצדדי הרוח ההכרתיים של האומה. מה שיגיד הרב באורות, אורות התחייה למדבט, אופיה של הגאולה הבאה לפנינו, שראשית צעדיה הננו חשים ומרגישים, הוא בתוכיותה של כנסת ישראל. רק מתוך ההתפתחות הפנימית הזאת מתחילה מהמעמקים, מתוך כנסת ישראל מתחילה היא האומה להתפתח בכל כוחותיה, מגדלת את רוחה, את טבעה, את עצמאיותה, את השפה שלה, את הזהות שלה. ממה זה מתחיל? מתוך חיותה של כנסת ישראל. כאשר הנקודה הפנימית הזאת, קראנו לה רחל, קראנו לה הכוח המאחד של ישראל, הכוח הפנימי הגנוז בגלותם של ישראל, כאשר הכוח הזה לא יהיה רק בבחינה של בכוח בלבד, כאשר הוא יתחיל לצד מן הכוח אל הפועל, כאשר על ידי הפקידה האלוקית הוא יבוא ולהתגלות על החיים הכלליים שלנו, התודעה הלאומית שלנו תשוב ותהפוך להיות ככוח מניע בפועל ממשי של הציבוריות הישראלית הרצוצה והרמוסה בגלות. נשוב להכיר את תוכם החיים האחדותי הפנימי שלנו בתור אומה. טוב, עד כאן פרק א', עד כאן ההבנה העמוקה של ארעיות הגלות, של ודאיות הגאולה, של הסדר הפנימי המציאותי שעניינו גאולתם של ישראל, ישראל בארצו, באחדותו, בחירותו. וההבנה העמוקה הזאת של המסגרת הכללית, של הבנת הגלות אל נוכח הגאולה, או הגאולה אל מול הגלות, וזה הצומח מתוך זה. עכשיו אנחנו ממשיכים במערל, ופה אנחנו מתחילים לאט לאט להמשיך להעמיק פנימה אל הגלות עצמה.